אני מתגנבת. Вовнянка. Вов'янка? Вовнянка. Окей. О. Стир. Окей. Стир, Ага. вовнянка. אוקיי. А там топільно. איפה הסטר? כאן הוא אומר שכאן, אני לא יודעת איפה זורם הסתר. אולי מאחורי Там שהעצים стир שם. і вовнянка. וניינקה שם. אוקיי. Вовнянка. Є. אולי בווניאנקה שימצא איזה מישהו מבוגר מאוד, ויכול להכיר את המשפחה. טוב, ננסה. כאן איזה. אוי, גם איזה יש פה. Алік, вот это мы идем по кладбищу. Это кладбище занималось. Кладбище. מה הוא אומר? שאנחנו כעת הולכים על מצבות, אנחנו כבר בבית הקברות. פה יש מצבות? פה יש מצבות, כן, אנחנו עכשיו... מתחת לזה. פה כן. יש קברים, לא? פה יש קברים, כן, כמובן. כן, כן. את המצבות мזמן לקחו כבר. И когда вот, немцы воевали, немцы там, русские тут, русские там, немцы отступали. И... מה הוא אומר? שהייתה כאן מלחמה, והגרמנים היו כאן, והרוסים היו כאן, כל פעם הם התחלפו, מישהו הגיע לכאן, זרק פצצות, ואז ברח מכאן. אומר את זה ככה, בכללי. כן. ואפשר לעשות פוז.